גמרא בחולין, קוף למתת כותבת. אסתר מיני, אסתר מן התורה מיני, למה קוראים לה אסתר? אסתר אסתיר. מרדכי מן התורה מניין? המן מן התורה מניין? מן העץ אשר? הגמרא בחולין באה ואומרת לנו, למה אני קורא לו המן? למה אני קורא לה אסתר? למה אני קורא לו מרדכי? למה ככה? יש שם לכל אדם, שם לפי המעשים של האדם. דואג, מי היה דואג האדומי? היה בן תורה, זקן, כיפה, ז'קט, כל היום תוירה. אומרת הגמרא, אבל הוא נקרא דואג האדומי. למה הוא היה לומד ועדיין דואג? היה אומר לי כולם, שם הביטחון, שם הביטחון, רבנו ברכי, רבנו ברכי, הכל מת השם, ודואג. לכן הוא נקרא דואג, תרח, אבא של אברהם. למה נקרא תרח, אומרת הגמרא? כי היה מטריח את קונו, היה מרגיז, מעצבן, הוא הפריע לקדוש ברוך הוא. כל אדם שקיבל שם בתורה, מניין? יש לו שם. והגמרא בחולין, קוף למתת אומרת, מניין? לנו של אמן קוראים אמן, מן העץ אשר? הוא נקרא על שם אדם הראשון בכלל. לקח השם את אמן, נדביק לו על שם אדם הראשון. למה? וואי וואי וואי, איזה חידוש. איזה חידוש, לא מתחיל לשמוע. איזה חידוש. אמן אומר את הגמרא. אמן היה משנה למלך אחשוורוש. מה זה משנה למלך? זה היה יד ימין של המלך. אם המלך חולה, הוא מקבל החלטות. אם המלך לא מגיע, הוא נאמבר וואן. ולא משנה מה יהיה, כל מה שהמלך רוצה לעשות, הוא צריך את המשנה. זאת אומרת, כל העולם היה ביד הפרסי הזה, אחמד אני אמני ג'אד. עכשיו, זה היה אמני. ומה אמן אמר לכולם? כולם משתחוות לי. משתחוות, משתחוות. אומרת הגמרא, וכולם משתחוו לאמן. כולם משתחוו. יעני, עכשיו תבין, אתה יוצא החוצה, אתה אומר להם, אשדוד, השתחוו לי. ליברמן, ישראל ביתנו, ש"ס, אלה, מוסדות, חילונים, חרדים, דתיים, כולם תשתחוו, כולם משתחווים. אומרת הגמרא, היה אחד שלא השתחווה. רבותיי, תחשוב שעכשיו אתה יוצא החוצה, ואתה רואה את כולם משתחווים לך, אחד לא השתחווה, מה אתה עושה? מה אתה עושה? אחד אומר לך לא משתחווה. תעניש אותו, קח אותו, שים אותו באזיקים, תן לו דו 500 שקל, לא לבש מסכה, אני יודע מה, אתה לא יודע, עשה לו משהו. אומרת הגמרא, ומה אמר המן? כל זה איננו שווה לי. כל זה לא שווה לי. אם זה לא השתחווה, זה האחד הזה. כולם תיעד, אני כולכם בעונש. אני אשרוף את כל העולם. למה? זה לא השתחווה. אומרת הגמרא, אמן מניין? מן התורה. אמן נפל בחטא האדם הראשון. אלוקים אומר לאדם הראשון, כל העץ אשר, כל מה שיש בשדה, תאכל, תהנה, פטל, פירות, כל זה שלך. מה זה כל פרי? זה לא כמו היום פרי. השתבח שמול, אתה רואה את הענב הזה? תראה את הענב הזה, אתה עם חצי שן אתה גומר אותו. פעם ענב זה היה... פעם ענב זה היה... ענב! זה אתה יוצא עם הענב למסע מכאן עד עולם. ואתה גומר את הענב בשבוע בדרך, אתה שותה ממנו, עם קש. אומר הקדוש ברוך הוא, כל העצים שבראתי לך בגן עדן, כל העצים, הכל תיתם, כולם שלך, כפרה עליך, הכל לך, הכל למענך, תיתם. תקח אבטיח, קח מלון, קח, תראה איזה, כל פרי יש לו צבע, יש לו טעם, איזה בריאה. תתבונן רגע, תראה אבטיח אדום, איזה טעם יש לו של אבטיח, מלון כתום, איזה טעם יש לו של מלון. תראה את הזה, הפרסק, שזה, יש את הבח שמו, תסתכל, כל פרי יש לו טעם וצבע שונה. הכל שלך. אבל מעץ הדעת טוב ורע לא תיגע. מה אמר האדם הראשון? גם זה לא? לא אחי, אני רוצה דווקא את זה. אומרת הגמרא, תראה מה זה אמן, תראה מה זה אדם, תראה מה נמצא בתוך האדם. בתוך האדם נמצא, בכל אדם נמצא אמן. לכן אמרתי בהתחלה, אל תיפגעו. בכל אחד ואחד נמצא כאן אמן. אחד יושב על השולחן 20 שנה, אשתו מגישה לו.
מה זה 4 סוגי דגים, 8 סוגי בשרים, 17,000 סוגי סלדים, מרדומה, שמשומה, ברדומה, אימא של מרדומה, אחות של מרדומה, מרדומה עם זה, מה, איזה סלטים, מי השתבח? עם פטריה, בלי פטריה, פטריה ברגל, פטריה, אה? מה קרה לך? מה זה זה? היה פעם אחת, עכשיו יש לו מחלה. הוא יש לו מחלה. הוא אוהב יין קר, קר, קר בשבת. מה צריך לעשות לפני שבת? עשית מה קרה? אשתו 20 שנה נשואה לו, 19 שנה, 11 חודשים, ושלושה שבועות וחצי עושה מור ביקש. פעם אחת שכחה לשים לו במקרר. מה, אני העיקר? שכחתי חיים שלי. שכחתי! אצלי שוכחים? מה, אני לא עובד? מה, אני לא עושה? מה, אני לא קונה? אני מגיע לי! טר! אומר הקדוש ברוך הוא יאמן. 20 שנה עשו לך, פעם אחת לא עשו, איזה אמן אתה. יש איזה בחור, יש לו דוד. יש לו דוד. הדוד הזה כל פעם מתקשר אליו, אני צריך עזרה, צריך עזרה, צריך עזרה, צריך עזרה. בוא, כך, בוא, כך, בוא, כך. היום אין לי, מחר תבוא, בוא, כך. חשמל אין לי, כך תשלם. דוד, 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 בחיים לא עזר לאחיין שלו, אבל לאחיין הזה כל החיים עוזר לו. פעם אחד התקשר, הדוד אמר לו, שמע, יש לי צ'ק 6,000 לחודשיים, תוכל להביא לי על חשבון הצ'ק? אמר לו, וואלה, אני תקוע, אין לי. תקוע, אין לי. 4 שנים הוא לא שמע ממנו. אומר הקדוש ברוך הוא, איזה אמן זה הדוד הזה. זה לא אמן, זה אמן רשע. זה לא דוד, זה, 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 זה. חבר, כמה פעמים אמר לך, כן, כן, בטח, אני בא, אני יכול. פעם אחת אמר לך, אני לא יכול. זה חבר, זה חרב. נהיה לך עכשיו, נהיה לך עכשיו, מביא גימטריות, חיבורים, אותיות. איך תראה מה זה, זה לא חבר, זה חרב. לא, זה לא חרב, זה חבר, רק אתה אמן. כאן פעם אחותך אומרת לך, מה שאת רוצה באהבה? מה החיים שלי? לא נקפיץ אותך? בואי, קחי את האוטו, קחי את האוטו, קחי. 7 שנים, קחי את האוטו. איזה דלק את צריכה? שום דלק עליי. מתקשר דבר אחד, שומעת כפר עלייך? את לא מאמינה, נתקעתי, חייבת להגיע, אם לא זה הסוף שלי, את לא מבינה. אבל אני חייבת לנסוע. אבל בגלל שמה שזה חייבת, כאילו, אני כבר צריכה לנסוע? אני קבעתי כבר בחברה, בשביל חברה תתקעי אותי וזה. אבל אני קבעתי, לא רוצה לבאס אותה. טוב, הבנתי, ביי. שבועיים לא עונה לה. זרש. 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 למה? כולם משתחווים, כולם עושים. כל החיים אמרו לך כן. כולם שלך, פעם אחת אמרו לך לא, את כולם אתה שורף. אתה לא יהודי. אמני. עם כיפה וזקן. זרש עם כיסוי ראש. וגרביון 70 דינר. ונעל בובה. כן, ויש לה שתי חצאיות. כולל בסיס, בטנה ומה לא. זרש. כן, זרש. כפוי טובה, הקדוש ברוך הוא לא אוהב. משיב רע תחת טובה, לא תמוש רע מביתו. עד שלא מראה לי בבית. תחשוב, למי עשיתי רע שעשה לי טוב? איך אמר משה רבנו? שונא מתנות יחיה. למה? אומר, ברגע שקיבלתי מתנה, אני בגדר חייב. אם אני חייב ואני לא ישיב טובה, אני אמות. אז אני לא רוצה מתנות. כי ברגע שאני לא חייב להחזיר, החיים שלי זה חיים.